ואחד הדברים המשמעותיים ביום מעשים טובים, זה כשאתה בא ואומר לבן אדם, תעשה משהו טוב, והוא יכול לעשות את זה איך שבא לו לעשות את זה, זה כל אחד מתחבר, ובגלל זה אתה רואה את החולצות ואת האנשים בכל העולם, כי יש אנשים שקרוב לליבם משהו שקשור לילדים, ויש אחד שקרוב לליבם קשישים, ואחד קרוב לליבם לתת אוכל לרעבים, וכל אחד יש לו משהו אחר שקרוב לליבו, חיות, הסביבה, וכשאתה בא ואומר, תעשה טוב, לא משנה איך, לא משנה באיזה תחום, פשוט תעשה טוב. ובגלל זה כולם מתחברים, ובגלל זה זה חצה גבולות, מגזרים, דתות, תרבויות, כי כולם מתחברים.